תעיף, תעיף אחורה. זוזי אחורה! זוזי אחורה! זוזי למטה! זוזי למטה! תוסי למטה, מה הבעיה שלך? תוסי למטה. תוסי למטה. תוסי למטה. תוסי למטה. תוסי למטה. איך אתה מסתובב? יאללה, לכי, לכי. מה? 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 שבת היום, אל תסלמי אותנו, לכי מהבית שלנו. אופי מפה. יאללה, לכי למטה. לכי למטה. אל תגידי. אופי מפה. שקט, סתמי את הפה. סתמי את הפה. אופי מפה. אופי מפה, סי. לרדת, רדו עוד. רדו עוד, לרדת. זוזו אחורה. זוזו אחורה. Why can't we stand her? Do you speak English? עמוד קנדידה. זוזו אחורה. כל תורה תיתן לנו עבור. זוזו אחורה, בבקשה. זוזו אחורה. What's the problem here? No, sir. Okay, I'm not supposed to be here. Do you speak English? What are they doing? Go. He didn't agree to do what the soldier told him. He didn't agree to do what the soldier told him.